החלק הזה יוקדש לספר או אחת הסיבות שהתכנסנו לכבודם. אני לא יודע אם ראיתם את הספר, אבל זה ספר שאוחז למעלה מ-1,000 עמודים. הוא לא רק פריצת דרך בכתיבה, אבל מי שיסחוב אותו גם יחטוף פריצת דיסק. אז אני לא יודע אם הוא נמצא פה. ספר עשיר לא רק בדפים, אלא עוד יותר מכך באיכות. ובשונה מספרים שעושים אולי לכבודם של שופטים אקדמיים, שלפעמים הם קצת אקלקטיים, פה הספר בנוי בצורה קוהרנטית ומקיף סוגיות באמת רבות של דיני החוזים, למעלה מ-35 כותבים. ומי שרואה את רשימת הכותבים רואה שנעשה פה שלום בין אסכולות יריבות, שאומנם עדיין אמרו שלום אחד לשני, אבל לא בהכרח אולי התכוונו לזה, כלומר עם יריבויות אקדמיות, אינטלקטואליות, מאוד משמעותיות, שלפעמים הלכו דורות קדימה אפילו לתלמידי התלמידים. ומי שחי את העולם האקדמי תמיד מבין שיש שם את הפוליטיקה המסוימת, האופיינית את האקדמיה, שאתה יכול להיקבר בניד עפעף, לעולם לא תדע מי עשה לך את זה. אז חיו פה הרבה מאוד אסכולות, אסכולת האוניברסיטה העברית ואסכולת אוניברסיטת תל אביב, ולאחר מכן התווספו נוספים. ואני חושב שרק אדם כמו גבריאלה יכולה הייתה לכנס את כל היריבויות הללו, האקדמיות, בקרב האקדמאים השונים, וגם, עכשיו כתבו פה שבעה שופטים מבית המשפט העליון, מאמרים עצמאיים, אמיתיים, מאמרים מחקריים, את כל אלו לקבץ לספר אחד, אז רק העיון בתוכן העניינים וברשימת הכותבים מעיד לכבוד מי הם היו מוכנים להתכנס ולעשות את זה. אז הספר מאוד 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 מרשים. לחלק הזה היו שותפים שלושה שנטלו על עצמם את המשימה והשקיעו בה שנים הרבה. פרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון ששמענו אותו, ולצידו שני תלמידים צעירים של גבי, דוקטור יהודה אדר ודוקטור אפי צמח. וזאת הזדמנות בשביל לספר לכם איך נהיים לפעמים תלמידים של גבריאלה. אז כולם, כל מי שלמד משפטים הוא תלמיד של גבריאלה, גם אם לא נפגש איתה אף פעם, כי אתה לא יכול בלי מה שכינינו אז התנ"ך של דיני החוזים. אי אפשר בלי הספרים, בלי המאמרים, אי אפשר להיכנס לתחום בלי הקוד הזה של הפיצוח הכספת. אז במישרין או בעקיפין כולם תלמידיה, אבל איך נהיים דוקטורנט של גבריאלה? אז אספר סיפור אישי קצר. סיימתי את לימודי משפטים, התואר הראשון ואת התואר השני, ואז זה לא היה עידן כל כך תקשורתי של טלפונים, עדיין כתבו מכתבים עם בולים, ונחתתי על גבריאלה בלי שהכירה אותי, כי למדתי בבר אילן והיא הרצתה דיני חוזים באוניברסיטה העברית. אני מדבר על אירוע לפני 35 שנה בערך. פשוט ביררתי לפני כן איפה, באיזה כיתה היא מלמדת, באיזה שעות, וחוצפה של אדם צעיר שעדיין לא בקיא בהליכות העולם, אז פשוט בלי לתאם, באתי אליה והיא יצאה בדיוק מהקורס בדיני חוזים. לימים, כשאתה נהיה מרצה, אתה מבין שכל מה שמרצה צריך, אחרי שהוא מרצה בעיקר קורס כבד כזה, שיניחו לו לאיזשהו פרק זמן, שחק קצת לנוח. ואני עוד לא ידעתי את זה אז, ופסתי אותה, אני זוכר, הגעתי עם שקית ניילון, כלומר, כמו שנראה סטודנט, וביקשתי ממש דקות ספורות מזמנה אם אפשר, והיא אמרה, ודאי, במאור פנים האופייני, ונכנסנו למשרד, ואמרתי לה, תשמעי, אנחנו לא מכירים, אבל אני מאוד מאוד הייתי מבקש שתסכימי להנחות אותי לדוקטורט. כך משום מקום. וככה הביטה בי מחויכת, והיא ככה דיברה בינה לבין עצמה, ככה היא אומרת, אנחנו לא מכירים,
ומאוד מאוד, מאוד מוצא חן בעיניי שככה באת אליי בשום מקום, כלומר, את החיסרון הכי גדול עם ענפה ישר בשביל לתת לי הרגשה טובה, היא אומרת לי, אני רוצה לספר לך סיפור. המנחה שלי לדוקטורט היה פרופסור גת טדסקי, והיינו בקשר מצוין, אבל הוא לעולם, תוך כדי הדוקטורט, הוא לא שאל אותי אף פעם איפה אני אוחזת בשלב המחקר או הכתיבה, כי הוא הבין עמוקות שלא שואלים דוקטורנט איפה הוא אוחז. הוא בעיקר עסוק, בעיקר לפעמים מתוסכל מלחפש אפילו מה הנושא ואיך לאבד אותו, אז צריך לתת לו את הזמן שלו. והגישה שלו הייתה שעד שלא באתי אליו, הוא לא היה פונה אליי. והיינו נפגשים רבות ולא מדברים על הדוקטורט, על הרבה נושאים אחרים. ואני רוצה להגיד לך שהתפיסה שלי לגבי דוקטורנטים זה שהם צריכים לקחת אחריות ולעשות את עיקר העבודה בעצמם, והם צריכים לחצוב בסלע, כלומר הם צריכים להתמודד עם הבעיות בעצמם, זה חלק מתהליך הלימוד. אבל תדע לך שאם אחרי שתטפס על הקירות ותנסה להתמודד עם הסוגיות בעצמך, עדיין תראה שאתה לא מצליח, אני תמיד אהיה כאן בשביל קריאת כיוון. והסכימה להנחות אותי בדוקטורט. אמרה לי שזה מוצא חן בעיניה, שזה ממש נראה לה, ועוד לא היה לי נושא אפילו. ומאותו רגע יצאתי משם, ממש באופוריה מוחלטת. אתה לא תמיד מקבל, אתה לא מקבל את היחס הזה אפילו לא בביתך האקדמי. כלומר, לא יכולתי להעלות על דעתי שיחה כזאת עם איש סגל כמנחה פוטנציאלי בבר אילן. שאתה נוחת עליו משום מקום ומיד הוא מכיל ומחבק אותך ובעצם מעצים אותך, וגם עם כל הנעימות ומאור הפנים מזכיר לך שאתה אחראי, כלומר אתה צריך לשאת באחריות הזאת. זה הלימוד שלך, זאת הדרך שלך, תהיה עצמאי, אבל אני כאן כשתצטרך. זה המסר באמת מאוד גם מעצים וגם מנחה, אפילו מנחה לחיים. ומאז התכתבנו פה ושם, ואם יש משהו שאני מצטער עליו בעקבות הטכנולוגיה, זה שאני כבר לא ראיתי שנים את כתב ידה של גבריאל השלב, שזה כתב יד שמי שנחשף אליו, הוא בעצם משקף, אני לא בקי בניתוח כתבי יד, אבל הוא משקף גם את האישיות, הכתב יד הגדול מהחיים מבחינה אסתטית, עם העת הנובע, אבל שלא חורג אפילו במילימטר מתוך הקו של מי שכותב בעתים נובעים, ורוב האנשים לא יודעים לכתוב בעת נובע, הוא מכתים אותם, ומכתימים את... פה הכל נקי וצח, בדיוק כמו שהיא כותבת את התכנים שלה בספרים ובמאמרים השונים, ולכתב היד הזה אני מתגעגע, והיינו מתכתבים, שולחים מכתבים, ו... נפשותינו ממש נקשרו, ומאז ועד היום, בכל צומת אפשרית, גבריאלה נמצאת שם בשביל לפתוח את הדלתות, בשביל לחבק, בשביל לתת את המילה הטובה, כמו עוד אמא. עכשיו, לא לחינם אבא שלי, בן ה-94 יושב כאן, הוא שמע שיש לך אירוע, זה אומר שהוא חייב, בתור מי שהייתה כל כך טובה עם הבן שלו, הוא חייב לכבד את האירוע. אז קודם כל תודה רבה, וזה סיפור מאפיין, אני חשבתי, אני לא ייחודי בזה, מה שסיפרתי פה זה פשוט סיפור שחוזר על עצמו בווריאציה כזאת או אחרת בקרב תלמידים ומונחים של גבריאלה. והנה שניים משלושת עורכי הספר, דוקטור אפי צמח. דוקטור צמח עובד בפרקליטות במחלקת ייעוץ וחקיקה, היה דוקטורנט של גבריאלה וכתב יחד איתה גם את הכתיבה המשפטית, האחרונה שבהם זה מהדורה הנוספת של הספר בדיני חוזים. אפי, תעלה ותבוא, בבקשה.